שלום ליונה לוי גרוסמן, בוקר טוב. בוקר טוב. אני מתקשרת לראיין אותך לגבי עניין הפליטים, לגבי עניין הפלסטינים, הערבים, ההיסטוריה ועיוות ההיסטוריה. כן. יצא ספר שסיפרת לי עליו ולא נמכר בחנויות הספרים, שמדבר בעצם על, שחושף בעצם את האמת ההיסטורית לגבי האנגלים. אני אגיד לך מה, אנחנו מתכוונים לספר מאז ומקדם, שנכתב על ידי ג'ואן פיטרס. הספר יצא בשנות ה-80, 1986 נדמה לי, אז יצא הספר לאור. כן. אז הוא היה תקופה מסוימת בחנויות הספרים, אבל מאז הוא לא נמצא בחנויות הספרים. והנה בבדיקה של ה-18/6/2010 ברשימת רבי המחר, הספר שוב מגיע למספר 4 בין ספרי העיון ברשימת המחירות שלהם. למרות שאין לו שיווק מסיבי על ידי סטימצקי או רשת ספרים אחרת. נכון, למרות שהוא לא מופיע בחנויות הספרים, וכל מי שקונה אותו צריך לקנות אותו דרך האינטרנט, והוא מתכוון אליו בלבד. כן. עכשיו, זהו ספר מעולה לכל מי שלא מכיר את ההיסטוריה היהודית בארץ ישראל, לכל מי שלא מכיר את ההיסטוריה של ההתיישבות הערבית בארץ ישראל. כן, אני חייבת רגע לעצור אותך ולומר שרובנו חושבים שאנחנו די מכירים את ההיסטוריה היהודית לפחות בארץ ישראל, כי כל מי שלמד בבית ספר ממלכתי זה או אחר, חילוני, דתי, למד שההיסטוריה של ההתיישבות בארץ ישראל היא מתחילה באזור תחילת הציונות המדינית של הרצל. ודאי שלא. ודאי שלא. 1882, תחילת העלייה הראשונה, זו הייתה תחילת העלייה של החלוצים הרוסים לארץ ישראל. אבל לפני כן, ולכן אם מלמדים בכלל עליות, את עליית היהודים לארץ ישראל, אצלנו בבתי הספר מלמדים את זה מתחילת העלייה הראשונה, כאילו שלפני כן יהודים לא היו בכלל בארץ ישראל, וזה לא נכון. ארץ ישראל תמיד הייתה מקום שיהודים עלו אליו כל הזמן, לאורך כל תקופת הגלות. מאז חורבן הבית, אז קודם כל הייתה מיושבת רוב רובה ביהודים, גם לאחר חורבן הבית. אחר כך היו הפלישות למיניהן, כולל המלחמות בין הצלבנים למוסלמים למיניהם, ואלו טבחו אחד בשני וטבחו באוכלוסייה היהודית שהייתה בארץ ישראל. כן. ארץ ישראל באיזשהו מקום נזנחה והייתה לא מיושבת, ולמרות זאת, בכל זאת רוב רובה, למרות שהייתה דלת אוכלוסין, רוב רובם היו יהודים. כן. בארץ ישראל. כן, אי אפשר שלא לציין פה את יום ההזכרה של נעמי שמר שהיה בשבוע שעבר בזין תמוז, שכתבה פעם כיכר השוק ריקה וחטפה על זה ריקושטים רציניים מאוד. כן, היא איפשהו הצטדקה ולא בצדק, כיוון שאולי כיכר השוק כבר לא הייתה ריקה ב-1967, כאשר לפני ואחרי מלחמת ששת הימים, אבל כיכר השוק הייתה ריקה כמעט עד המאה ה-19 הייתה ריקה לחלוטין, כמעט ריקה לחלוטין. יש לה מסמכים, אפיפיורים למיניהם בתקופות שונות היו שולחים שליחים כדי שיעשו מפקד אוכלוסין בארץ ישראל, לדעת מי עוד חי בארץ. איפה ניתן להשיג את המסמכים האלה? המסמכים האלה נמצאים בכל מיני ספרים. ישנו מסמך אחד שמסתובב באינטרנט על ספר של אחד האפיפיורים ששלח
איש משלו ב-1695, והוא עבר יישוב וכתב כמה אנשים יש בכל יישוב, כמה מהם יהודים, כמה מהם נוצרים, כמה מהם מוסלמים. כמעט ולא נתקלים במוסלמים בארץ ישראל באותה תקופה, 1695. כמעט ולא נתקלים במוסלמים באותה תקופה, רובם יהודים ונוצרים, כולל אום אל-פחם. 11 משפחות נוצריות עם כנסייה במרכז היישוב. כן. בוא נתמקד בספר שסיפרת עליו שהוא מעניין. מי זה כותב אותו? הספר הוא שמו מאז ומקדם, כותבת אותו ג'ואן פיטרס. אני אשמח מאוד אם אפשר יהיה לספר קצת על ג'ואן פיטרס. בהחלט, בשמחה. ג'ואן פיטרס הייתה פעילה בארגון לזכויות אזרח בארצות הברית. כן. עיתונאית פעילה לטובתם של הפליטים הפלסטינאים. כן. בתור שכזו היא ישבה... פלסטינאים, כשאת אומרת פלסטינאים, את מתכוונת לערבים בארץ ישראל? לערבים שטוענים שהם גורשו מארץ ישראל ב-1948. אוקיי. לזה קוראים פליטים פלסטינאים, זאת אומרת, לזה מתכוונים לקרוא פליטים פלסטינאים. בסדר. עכשיו, ג'ואן פיטרס, בתור מי שפעלה לטובת אותם פליטים, נכנסת הרבה מאוד למסדרונות האום, ובודקת איך אפשר לנצל את היכולות של האום לטובת הפליטים האלה. כן. בתור שכזו היא נתקלת כל הזמן בהגדרה של אותם הפליטים. ומה אומרת ההגדרה של אותם הפליטים? כן. ההגדרה אומרת שכל ערבי ששהה בארץ ישראל בין יוני 1946 למאי 1948 הוא וצאצאיו לדורותיהם יחשבו לפליטים. כן. היא בודקת את ההגדרה של UNHCR, שזהו ארגון שמטפל בכל הפליטים בעולם, לעומת הגדרת הפליט הפלסטיני שכתובה באונר"א. אונר"א מטפלת, זה הארגון שמטפל בהם. כן. והיא עצמה בספרה מספרת שהיא הבינה שמשהו כאן לא בסדר. גם הטענה של הערבים שטוענים שהם היו בארץ ישראל מאז ומקדם וכל הדורות על גבי דורות, איפשהו לא מתיישרת עם המאמץ הרב הזה להגדיר אותם, את הפליטים, כמי שהיו רק שנתיים בארץ ישראל. כן. והיא יוצאת מאחר, ובשלב מסוים נופל האסימון שיש פה משהו לא תקין. משהו שמסתירים מהציבור. שהאום מעוות משהו. האום מעוות משהו, כן. האום משקר לציבור. כן. והיא יוצאת במסע לימוד, והיא מחפשת תשובות לשאלות שצצות. מהן השאלות שצצות לפניה? זאת אומרת כך, הציבור שטוען שהוא חי פה דורות על גבי דורות, גם אם הוא יוצא והופך להיות פליט, הוא לא נזקק להגדרה של שנתיים שהייה במקום. אוקיי. היא גם שואלת עצמה מדוע לא 5 שנים, מדוע לא 10 שנים, מדוע השנתיים האלה שהציבור הזה דרש שיגדיר אותו ונלחם שזאת תהיה ההגדרה של הפליט שלהם. דבר נוסף היא אומרת, אם רוב הפליטים בכל זאת היו מאז ומקדם כמו שהם טוענים, ורק אחוז מסוים וקטן היו רק שנתיים, אז מדוע צריך את ההגדרה הזאת? הרי בלאו הכי רובם נחשבים לפליטים, אם הם נופלים להגדרה האוניברסלית של הפליט. ומאז ומתמיד זו אדמתם וזו מכורתם. ומשהו לא תקין, והיא יוצאת ל7 שנים
של חיפוש בארכיונים בכל ארצות ערב, בארץ, באנגליה, בארצות הברית, בכל מקום שרק נושאות אותה רגליה כדי לענות על השאלות שלה. והיא אוספת חומרים, אבל היא אוספת חומרים שאף היסטוריון לא נחשף אליו. מדוע היא מצליחה להגיע לשם? משום שהיא הייתה מזוהה עם העניין הפלסטיני. כן. ובתור שכזו, כולם, בכל ארצות ערב, פתחו את הדלתות של כל הארכיונים ועזרו לה לאסוף חומרים. כן. ולאט לאט היא כותבת אפילו בספר. כל שאלה שהיא מצליחה לענות עליה, נפתחות לפניה עוד 10 שאלות. כן. והאיסוף החומר לקח 10 שנים. ולמה הספר... 7 שנים. ולמה הספר מצונזר היום מהציבור? למה הוא לא נמכר בחנויות הספרים? רעים. היא בעצם, היא מפוצצת את הבועה השקרית של הפליטים הפלסטינאים. הספר הזה לא עולה יחד עם הטענה שיהודים גזלו מהערבים את האדמות שלהם בארץ ישראל, אלא הוא בעצם מספר סיפור אחר, הוא מספר בדיוק את ההפך. טענת הכיבוש. לא רק כיבוש, אלא יש פה טענה זדונית מאין כמותה. אחד הסיפורים שהיא מביאה שם, אחד המסמכים שמביאה בספר למשל, בתקופת מלחמת העולם השנייה, כאשר חיים ויצמן, הנשיא הראשון של מדינת ישראל, אחר כך שקמה, פונה אל האנגלים. הוא היה בקשרים טובים הרי עם האנגלים. הוא פונה אליהם, מבקש, תגדילו לי בבקשה את מספר הסרטיפיקטים שאתם נותנים כדי להציל יהודים מאירופה. הוא ביקש לאפשר ליותר יהודים, כדי שהאנגלים יאפשרו ליותר יהודים לברוח מאירופה ולחזור למולדתם, מכורתם. ולמכתב הזה היא מצרפת את שרשרת המכתבים שעוברים בין הפקידים האנגלים. ואחד כותב לשני, מה אנחנו עושים עם הבקשה הזאת של חיים ויצמן? עונה לו הפקיד הגדול, האחר, הוא אומר, מה אנחנו צריכים את כל הדוקטורים והפרופסורים שלהם? יותר טוב, אנחנו נביא עוד 40 פועלים ממצרים שיעבדו אצלנו בתוך מחנות הצבא שלנו. וכך 40,000 יהודים איבדו את חייהם באושוויץ, ובמקומם הגיעו 40,000 מצרים לתוך מדינת ישראל, שהיום הם טוענים שהיהודים גזלו להם את אדמתם. הבנתי. זה אכן סיפור מזעזע, וזה רק אחד מתוך העדויות הרבות שיש בספר שלה. אני מציעה שפה נסיים את הפרק הראשון שלנו בראיון, שההמשך שלו יבוא בשבוע הבא, ורק לסיום, כדי לא למתוח אותנו, את תגלי לנו איך משיגים את הספר הזה. הספר הזה, כמו שאמרתי, לא נמצא בחנויות, אבל אפשר להשיג אותו בסטימצקי דרך האינטרנט. בעברית? בעברית, כן, הוא מתורגם. מה שמו של הספר שוב? מאז ומקדם. מאז ומקדם, אם מתקשרים, אם גולשים לאתר של סטימצקי, כן. ניתן להשיג אותו. תודה רבה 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 ליונה לוי גרוסמן. תודה לך. וניפגש בשבוע הבא. בהחלט. תודה.